אני מטבעי לא אוהב להגדיל את עצמי, לא אוהב להגיד אני. לא אוהב להגיד חיים, עשיתי, הנחיתי, בניתי. אני מעדיף שיראו. 5 שנים האלה היו מורכבות, לא צריך לספר למה. אבל הבאנו הישגים ענקיים. נכון, לא פרסמתי, לא אמרתי חדשות לבקרים, אני. וזה לא נראה לי גם היום להגיד אני. אין ברירה, צריך להגיד אני, כנראה. אז גם היום אני לא אומר אני אומר אנחנו. כי אני לא לבד. אני יחד עם עובדי המועצה, יחד עם צוות בכיר שעושה את העבודה ביחד. ואנחנו עוסקים בכל תחומי החיים. והבאנו הרבה דברים ונמשיך להביא הרבה דברים. נמשיך לפתח את הגולן. יש לנו מטרה אחת, גולן. למה אתה עושה את זה? מה אתה צריך? 052-2190, זה מספר הטלפון שלי. בסדר? לא שיניתי אותו ואני עונה לכל אחד. למה אני עושה את זה? כי חשוב לי לעזור לכם, לכל אחד ואחד מכם. בסוף הגולן מורכב מהאנשים. ואני כאן בשביל האנשים. אני מאמין שאני יכול לשנות, אני מאמין שאני יכול להביא את הגולן קדימה, ולכן אני נמצא כאן. אני כאן בשביל האנשים.